קרבות בוס מטורפים, גיימפליי לופ ממכר, גרפיקה טובה ונגיש מאי פעם. מונסטר הנטר ויילדס הגיע לקונסולות ולמחשב והביא איתו שיפורים כמעט לכל אספקט בסדרה הפופולרית. אז למה בכל זאת הרגשתי שמשהו חסר? תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים ובואו נתחיל. שיחקתי במונסטר הנטר ויילדס מעל 70 שעות. סיימתי את הקמפיין, צללתי עמוק לאנד גיים, ולמרות שביליתי המון זמן בהנאה עם המשחק, לא יכלתי להתעלם מעובדה אחת פשוטה. על רייז ועל וורלד יש לי מעל 200 שעות. פה אני כבר לא בטוח שיש לי לאן להמשיך. למי שלא מכיר את הסדרה, מדובר במשחקים שבהם יוצאים לצוד מפלצות ענק ברחבי אזורים גדולים, כשלכל קרב יש מטרה ברורה. לכסח מפלצת, לחתוך מגופתה משאבים נדירים ולהכין מהם ציוד, ארמור ונשקים שיעזרו בצייד הבא. אכזרי, אני יודע, זה לא משחק לצמחונים. ומה אז עושים? בדיוק את אותו הדבר שוב ושוב, ועוד קצת שוב, לקינוח. זה מסוג המשחקים האלה בהם אתה אומר לעצמך שאתה יוצא רק לעוד צייד אחרון קצרצר, ופתאום שם לב שעברו 5 שעות, ואתה אפילו לא קרוב ללשקול להניח בצד את השלט. אם אתם נהנים מחזרתיות ממכרת בגיימפליי שלכם, בניית בילדים עוצמתיים, קרבות נגד מפלצות מקוריות ומרשימות, ושיפור קבוע של הדמות שלכם, הסדרה הזאת עלולה לשאוב אתכם פנימה, ולא לשחרר גם אחרי חודשים. בעבר, ההמלצה שלי על הסדרה הייתה מגיעה עם כוכבית. משחקי מונסטר הנטר תמיד היו מסובכים, תפריטים בתוך תפריטים, טונות של סקילים ותתי מערכות מורכבות ללמידה, וברגע שמגיעים לבשר של המשחק, כשמתקדמים ממשימות הלואו רנק להיי רנק, רמת הקושי עולה משמעותית. הבשורות הטובות הן שוויילדס הוא משחק מונסטר הנטר נגיש מבעבר. הגיימפליי מהיר יותר, ניהול האינבנטורי הופשט, והסדרה תהיה הרבה יותר מזמינה עבור שחקנים חדשים. מבחינת גיימפליי יש פה הרבה מה לאהוב. העולם ענקי, חי ומשתנה בזמן אמת. מזג האוויר משתגע, מפלצות נלחמות אחת בשנייה, ואחרי שתמצאו בילד טוב ואת הנשק שהכי מענה עבורכם, מתוך 14 סוגי נשקים שונים לחלוטין מחרבות לרובים לשופר קסמים, השליטה תרגיש מספקת במיוחד. כל קרב בוס זה שילוב של קריאת תנועות האויב, ניהול משאבים, זמן תגובה טוב, ואולי הכי חשוב, הגדרת מקרואים נוחים שיצילו לנו את התחת בנקודות רגישות. אין על התחושה של לצאת לקרב מול דרקון עוצמתי, להילחם על חיינו כשהוא בשיא כוחו בעוד שאנחנו קארט אחד מכישלון המשימה, ולהביא אותו לבסוף למצב שהוא צולע ומוכן לשחיטה סלש לחידה. אז מה הבעיה שלי? בעיקר האנד גיים. סלחו לי מראש על קטנוניות כלפי משחק שבכל זאת סיפק לי עשרות שעות הנאה. הסדרה ידועה באנד גיים עשיר שהולך וגדל עם עדכונים חינמים ובתשלום שוטפים שיוצאים בשנים לאחר שהושק כל משחק. אבל האמת, קיוויתי שוויילדס יספק כמות תוכן גדולה יותר גם בגרסת הבסיס שלו. אף אחד לא משחק במשחק הזה בשביל הקמפיין. כל הקאטסינס, הדמויות והעלילה הן מבחינתי רק פילר מפונפן שתפקידו להכין אותנו לגיימפליי לופ המספק שבא אחרי העלילה הראשית. נראה שהפעם קפקום השקיע אקסטרה בסצנות והעלילה על חשבון עוד מפלצות או לוט עוצמתי באנד גיים, ולדעתי המאמץ הזה מבוזבז. כרגע אני מוצא את עצמי עם משחק שאני מת להמשיך לשחק בו, אך אין לי יותר מדי מה לעשות בו חוץ מלחכות לעדכון הבא שייצא, וזה חבל. חלק מהקסם במונסטר הנטר הוא חקירת האזורים השונים והסבוכים, מציאת מקומות סודיים, מחנות חדשים ואסיפת משאבים. וויילד סיפק לנו דרך מהירה ואפקטיבית בדמות ציפורי הסיקרט, המאפשרים לנו לנוע במהירות בעולם, לאסוף משאבים תוך כדי רכיבה ולנווט אוטומטית לכל מיקום במפה. זה נוח, זה מהיר וזה פותר הרבה כאבי ראש של בקטרקינג או הגעה מהירה לזירת הקרב הבאה. ועם זאת, זה גם לוקח משהו מהקסם. יש פחות סיכויים שניתקל במקרה במערה עם משאב נדיר, פחות תמריץ להסתובב בעולם, פחות תחושה של חקירה. בפועל זה עוזר לנו לתקתק קווסטים בצורה יעילה יותר, אך בו זמנית הופך את האזורים השונים לפחות עמוקים ומסקרנים. העובדה שעיצוב השלבים והמוזיקה גנריים יחסית למשחקים הקודמים, גם לא עזרה לחקירה להרגיש מספקת. תנו לי כמה אזורים מגניבים כמו הגיידינג לנס של וורלד, ואני מרוצה.
ומה לגבי האונליין קו-אופ במשחק? הנה משפט שלא יוצא לי להגיד הרבה. המולטיפלייר במונסטר הנטר הוא אחד הדברים האהובים עליי במשחק. זה כמו בדיאבלו או בבורדרלנדס, הקו-אופ משדרג בכמה רמות את כל החוויה. במשחקים קודמים יכלנו לצאת לקווסט עם שחקנים נוספים רק מבסיס האם שלנו. בווילדס לעומתם אין ממש בסיס ראשי רשמי, למרות שלאחרונה נוסף הגרנד האב שמתחיל להתגבש ככזה, אלא בסיס קטן בכל אחד מהאזורים הראשיים השונים, ואנו יכולים להצטרף לקווסט מולטיפלייר מכל מקום שנרצה, כשנדבר עם ההנדלר שלנו שעוקבת אחרינו בזמן החקירה. הגמישות הזאת בפתיחה והצטרפות לקווסטים היא שינוי מבורך, ופתוחה בפנינו האופציה לשלוח אוטומטית זימון לכל שחקן בלובי שלנו ברגע שאנחנו נכנסים לקרב. היה הרבה יותר מגניב אם היינו יכולים לראות שחקנים אחרים נלחמים ולהצטרף בחופשיות לקרב בלי פרוצדורת תפריט הקווסטים, אבל זה כנראה גדול על השרתים במשחק. קטע נוסף שהציק לי הוא שאי אפשר לפתוח משימה יחד עם עוד שחקנים ממסך הקווסט הראשי. חייבים להיכנס למשימה לבד, ואז בזמן הקרב לשלוח אות מצוקה ולחכות עד ששחקנים אחרים יצטרפו, מה שמקשה על מי שרוצה לשחק עם חברים ברצף, או עם אנשים מהלובי הנוכחי או הגילדה שלו. אבל בסופו של דבר, כשאנחנו בתוך קרב, נותנים בראש לצד שחקנים אחרים, כל אחד תורם את חלקו בקרב אפי מול יצור עוצמתי בזירה מרשימה ודינמית, זה עדיין אחד מהקו-אופים הטובים ביותר ששיחקתי. לסיכום, מונסטר הנטר ווילד הוא שיפור טכני כמעט בכל תחום. הקרבות מצוינים, השליטה חדה, העולם מרשים, ויש הרבה quality of life שעוזר לזרימת המשחק ומנגיש אותו לשחקנים חדשים. מה שכן, אם גם אתם הפסיכים, כמוני, שכבר השקיעו מאות שעות במשחקים הקודמים, לא תמצאו פה כרגע יותר מדי חידושים מרעישים. תוכן האנד גיים רחוק מהאושר שנמצא כרגע בוורלד וברייז, חסר הום בייס נורמלי שמרכז את כל ה-NPCs החשובים, והאפשרויות להרכבת בילדים מרגשים יחסית מוגבלות כרגע. ווילדס משחק כיפי וממכר, עם פוטנציאל להפוך למשחק חזק בהפרש בהמשך. אם יש לכם קרייב לציד מפלצות, תקנו עכשיו ותהנו, ואם לא, בלי לחץ. חכו כמה חודשים לעדכונים הגדולים. הרי זה ידוע שבשר של מפלצות רק הולך ומשתבח עם הזמן. הגריינדינג לא הולך לשום מקום. הציון שלי למונסטר הנטר ווילדס 82. ומה איתכם חברים? יש שחקנים מונסטר הנטר בקהל? מעריצים חדשים? כתבו לי בתגובות. אם אהבתם את הסרטון לא לשכוח לתת לייק מכל טוב, להירשם לערוצים חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.